אז איך החיים שלך נראים בזמן האחרון? יעני, איך הם באמת נראים? כשבא אליך איזה יצחק כללי כזה בעבודה ושאל אותך מה המצב, ברור שתגיד לו שהכל סבבה. הרי לא הוא ולא אתה באמת רוצים להיכנס לזה שאתה ישן חרה. שאת עצבנית רצח כל היום. צועק על הילדים שלי בבוקר. שאת מרגישה כל הזמן שמשהו נורא עומד לקרות. לא יוצא הרבה, כאילו, לא תמצא אותי משוטט הרבה. אבל בסדר, קיבלתי את זה, זה בסדר לי. אז ברור שהכל סבבה. אבל זה בעבודה. פה זה רק אנחנו. אז תגיד לי דוגרי, עם יד על הלב. איך אתה ישן בימינו? טוב? רצוף? ומתי בפעם האחרונה הרמת צעקה על הילדים שלך בגלל איזה שטות? או על אשתך? היום אולי? לפעמים בבקרים, כשאתה מתעורר. אתה צריך להילחם עם עצמך כדי למצוא סיבה לקום? רק בשביל ללכת לעוד יום של להעמיד פנים שהכל סבבה? אתה חושב שזו תוכנית טובה לשאר החיים שלך? איך נראה לך שזה ייגמר? זה כמו שהאוטו שלך מפרפר בבוץ, אתה יודע, נתקע כזה, והתגובה שלך היא ללחוץ על הגז עד הסוף, בזמן שאתה מתעלם מכל הנורות הזרה והחריקות של הצמיגים. מה אתה חושב שיקרה בסוף? אתה שופך מנוע. פיזיקה, אחי. לא קשור לרגשות או לדעתי. ונשמה, לפעמים אנחנו נתקעות בבוץ. מה לעשות, זה החיים. אין פה עניין של אשמה או אחריות. השאלה היחידה היא... מה אתה עושה לגבי זה? ואני מספר לך את כל זה כי זה לא רק אתה. יש פאקינג בעיה גדולה בחברה הישראלית. יש מלא ישראלים שזה בדיוק התוכנית המחורבנת שלהם. לכבות את המנורה האדומה ולהעמיד פנים שהכל סבבה. עד שהם יקרסו, כמו שאני קרסתי. זה לא תוכנית טובה. תן לי רגע לתת לך את המספרים שתבין על מה אני מדבר. קודם כל, הצד המדעי, בקצרה. יש לינקים למחקרים באתר שלנו למי שרוצה להעמיק. אז ככה, לפי מחקרים רבים, גם בחול וגם מחקרים ישראלים, בין השאר מחקרים של פרופסור זהבה סולומון על בוגרי לבנון הראשונה, ושל פרופסור רחל דקל, בין 15% ל-20% שמי שיהיה באירוע מסכן חיים, יפתח פוסט-טראומה. זה נתון שהוא קונסנזוס בעולם הטיפול. ועכשיו, בוא רגע ניקח את הנתון הזה, ה-15-20%, ונדבר על ישראל ספציפית. מקום המדינה שירתו כ500,000 ישראלים שעדיין בחיים, פחות או יותר. גולנצ'יקים, נחלאווים, שריונרים, מוהנדסים. צנחנים, חובלות, תצפיתניות, שריונריות וכו'. הדור שלנו, הדור של ההורים שלנו, של הסבים שלנו, מי שבחיים. אלה 500,000 איש שחוו סכנה מוחשית, ראו אויב, היו תחת אש, ירו, חטפו אבנים. היו באיזה מבצע או שניים, שמרו לבד בלילה במקומות הכי מסוכנים, איבדו חברות. הייתי לילה שלם בתוך התופת הנוראית הזאת, ביליתי אחרי זה 3 ימים ב13 הלוויות בתוך טיולית. אני שירתי בהנדסה, ועומר לרנר, הבן שלי, שירת גם בהנדסה. והיה איזה מקרה שעומר עמד במחסום עם חיילים, באזור חברון כמדומני, וניסו לחטוף לו את הנשק. 500,000 איש, כולל אותך ואותי, שסיכנו את הפאקינג חיים שלהם עבור המדינה הזאת, במובן הכי עשיר שיש, כן? וכבר ביססנו שבין 15% ל-20% למי שיהיה באירוע מסכן חיים מפתח פוסט-טראומה, נכון? המשמעות היא שיש בין 75 ל-100,000 ישראלים שהם פוסט-טראומטיים בעקבות השירות הקרבי. נסה רגע לספור 75,000 איש על האצבעות. זה המון אנשים. באגף השיקום של משרד הביטחון מוכרים היום בערך 8,000 מהם. זה אומר שיותר מ-90% מהם, כולל אותך כנראה, אהובה שלי. לא רק שלא מטפלים ומטפלות בעצמן. הם משקיעים כמויות מטורפות של אנרגיה כדי להסתיר את המצב שלהם מכולם, ובעיקר מעצמם. וזו בעיה גדולה שנבנתה במשך 75 שנות קיום המדינה, ורק הולכת ומתרחבת. כל החיים שלנו לימדו אותנו מגיל 0 להיות חזקים. לא להראות חולשה, לא לבכות, לא להראות שכואב לנו. הכניסו לנו קול פנימי שיזכיר לנו כל הזמן שלעומת מה שהיה בחווה הסינית, או בבופור, או בסג'איה, הכל שטויות. שבגלל שאחרים עברו דברים קשים יותר, מה שקרה לי לא נחשב. נשמע מטומטם, אני יודע. אנחנו מתעסקים במדידה והשוואה של סבל אנושי כדי לחלק אותו לסבל ראוי ולא ראוי. גם היום זה בדיוק מה שבמדינת ישראל ואגף השיקום עוסקים בו. נותנים ציון למצוקה של אנשים ולחלוקתם לראויים או לא ראויים לעזרה. חלוקה שהם לא עשו כשהם שלחו אותנו לקרב. ולכן אנחנו, הפוסט-טראומטיים הוותיקים, החלטנו לפעול.
להפסיק לקוות שהמערכת תתעשת ותבין את גודל הבעיה, ונתחיל לסייע לאחים הצעירים בעצמנו. כדי להרגיש טוב יותר, אנחנו חייבים להבין את הפציעה הזאת עד הסוף. ואנחנו הוותיקים יודעים שאין את הידע הזה בחוץ. אז החלטנו להתחיל בבניית דף שיעזור לך להבין מה זה פוסט-טראומה בכלל, והאם יש לך כזו. ואם כן, מה דה פאק אתה אמור לעשות לגבי זה? אנחנו קוראים לזה ערכת עזרה ראשונה. כל מה שתראה נוצר על ידי פוסט-טראומטיים עבור פוסט-טראומטיים. כולנו היינו בנקודה שאתה נמצא בה עכשיו, אחי. אז אנחנו מבינים. אם מישהו היה מספר לי לפני 5 שנים שאני אהיה חלק מקבוצת תמיכה, הייתי מוריד את הכפכף ונותן לו אחת. כל אחד מאיתנו עבר תהליך שונה, ארוך, ולרוב לא נעים, עד לתחילת השיקום. וכל אחת מאיתנו הייתה מתה לפגוש את עצמה הצעירה ולהקל עליה קצת את הדרך. אז עשינו סדרה קצרה של סרטים שמדברת על הביולוגיה של הפציעה. הגלי זיעה מתחילים לרדת לך על הזה, ואתה כאילו בדפיקות לב, כאילו עכשיו של מה קורה, כאילו איפה אתה, מה העניינים? על הסימפטומים, ואיך הם נראים ביום יום. לא יצאתי מהבית שבועיים, התקשרו מהעבודה, לא עניתי, שלחתי כזה הודעה לקונית חולה. על דרכים להתמודדות עם המצב המחורבן. אני אוהב לכתוב. אני אוהב לטייל. מעצב עצי בונסאי. כלבים. יוגה. נקודה. כל זה במטרה לעזור לך להבין האם יש לך פוסט-טראומה ואיך כדאי להתחיל להתמודד איתה. הכל מהפה של אנשים שיודעים איך זה מרגיש, באופן אינטימי. ולכן הם בעדך. אנחנו בעדך. בצד שלך, אחי. אז יאללה, עוף לפרק הבא. הוא יעסוק בהסבר מדעי קצר על הקטע הפיזי של הפציעה. איך בעצם פוסט-טראומה פוצעת פיזית את המוח. יאללה, טוס.